נו, אז בא לך פודקאסט? באולפני לירון כל פודקאסט הוא סיפור הצלחה. אולפן הקלטות עם ציוד מתקדם, צוות מקצועי, ליווי אישי, סאונד פצצה וצילום 4K ברמה הכי גבוהה. אנחנו נדאג שהפודקאסט שלכם יהיה מיוחד, כזה שנשמע ונראה טוב ומוכן להפצה. אצלנו כל פודקאסט הוא חוויה, גם עבורכם וגם עבור המאזינים. כן, ויש פינת קפה, לובי מפנק, חנייה חינם, אז למה אתם מחכים? יאללה, שירו פרטים.